השבוע עמדו בכותרות, יש בצהל סרבנים. כן. אבל יש לצהל עוד פנים, ועוד לוחמים, והם הרוב אגב. בדיוק. המוחץ, המושעה, כמעט מוחלט. יש לנו פה את דור עזרת שלנו, שכל שבוע נותן תשורת אהבה לחיילינו האהובים. ענן, בוקר טוב. לך על זה. דיברנו היום הרבה כאן בתוכנית, תוכנית די סיורת אפשר לומר, על המצב המדינה, על האנשים בקפלן, על האנשים בדרום, על החלילה, המושג שכל כך לא קל לומר אותו, מלחמת אחים. אז אני רוצה שנזכור מי האויבים האמיתיים שלנו. אני רוצה שתראו רגע אחד מרגש מאוד של מפקד סיירת 13 בגולני, את הנאום שלו לאחר מסע קומתה של 50 קילומטר, מה הוא החליט לומר על החיילים שלו, על הדגל שלנו. בואו נראה את זה. הדבר הזה פה עם שנה היה עוד קלון וביזיון, להרג, שלום, סימנו אותנו בדבר הזה, סימנו אותנו, שזה מה שהורגים. היום אתם לוחמים, בזכותכם, בזכותכם אנחנו גאים. זהו, זה אתם, זה המשמרת שלכם. אני גאה בכם, אני אוהב אתכם מאוד. כן, מגיע להם כפיים, מגיע, כל המשמרות. זה המשמרת שלכם עכשיו. עכשיו זה התור שלכם לשמור על עם ישראל. זה עכשיו הרגע שלכם. תמשיך.